יש בפניכם שני דפים. אחד יותר כתוב כזה, מאמרים, ואחד יותר דף מקורות. אז נפתח בשאלה, מה זה שמחה? בסדר? מתי אנחנו מרגישים שמחה? ובואו נפריד בין הנאה לבין שמחה. כן? זה לא אותו דבר. בסדר? מה גורם לנו, אם נזקק את זה, נדבר בדיוק על הנקודה, מה מביא בני אדם לחוש תחושה של שמחה? מה מביא אותנו גם בהרגשות, אבל גם מצד האמת, מצד ההגדרה הנכונה במשמעות? מה גורם לשמחה? אפשר לחשוב איפה בתנ"ך אנחנו פגשנו את המילה שמחה, או איפה בחיים פוגשים את המילה שמחה, לפי חז"ל, בתורה. אז תשובה ראשונה שאומר אותה מהר"ל מפראג, זה שלמות. שלמות. בסדר? המהר"ל מפראג אומר, כשאדם מגיע לדרגה שהוא היה חסר, והוא נהיה שלם, אז הוא שמח. במצב של, באמת, כל הפאזל, כל החלקים של הפאזל מתחברים. אומר המהר"ל, פה המשפט המפורסם שיש אותו בחלק מהבנות החתונה, למה בחתונה, חתן וכלה, כן, יש לנו את הגילויים הכי גדולים של שמחה. כן, מצווה לשמח חתן וכלה, כן, כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה. כי אין לך דבר יותר שלם מאשר מציאות של זיווג, של חתונה. השלמות הכי גדולה זה כששני אנשים שבעצם היו חסרים כל אחד את הזיווג, מתחתנים, אז זה השלמות הכי גדולה, לכן יש את השמחה הכי גדולה. זה המילים של המהר"ל בתפארת ישראל, פרק ל'. אני כן רוצה להוסיף לזה שדבר אחר שמביא לשמחה, תשובה אחרת לשמחה, אולי חלקכם חשבתם על זה, זה התחדשות. כלומר, אנחנו יודעים שכשיש פרי חדש, בגד חדש, מצווה שהרבה זמן לא הייתה וחוזרת, תכף נקרא מגילה, אנחנו נברך שהחיינו בעוד המצוות, אז מברכים שהחיינו. כן, אם אדם מקבל איזה משהו טוב לבית, הוא לא רואה איזה חבר הרבה מאוד זמן, שהחיינו, מברך שהחיינו. היום נוהגים את חלק מהברכות האלה לברך בלי שם המלכות וכדומה, אבל כשיש התחדשות יש שמחה, יש חיים. כשיש התחדשות יש חיים. ובאמת הדרכה מאוד טובה לקיים בנושא הזה של שמחה. אנחנו עכשיו, כשנכנס אדר מרבים בשמחה, כבר בתוך השבוע אנחנו בארצו של משה רבנו. אז שמחה שמגיעה מהתחדשות, זה יכול להיות דברים קטנים, יכול להיות דברים גדולים. ואם באמת אתם תשימו לב, כל פעם שאנחנו עושות משהו חדש, זה מלווה בשמחה. יש שמחה של עבודה חדשה שאנחנו מתחילים, או איזה מדרגה חדשה שאנחנו קונים, איזה מידה טובה שאנחנו משתפרים בה. ויש גם שמחה, התחדשויות יזומות. תנסו. כל דבר חדש שאנחנו מנסות יכול לגרום לנו לשמחה. זה יכול להיות, כמו בחסידות מדברים על זה בהקשר של ברח לי הפסוק המלא, תורתך שעשועי, ולתורתך שעשועי, כן, אז עבדתי בעוני, פסוק. אז אני זוכר שלמדנו משמרים במרכז, בישיבה, בלילה, אז אתה שעות מאוחרות של הלילה, 1, 2, שעות לא קלות. אז חבר אמר לי מה השיטה שלו ממש ללמוד בטוב, לא רק לשרוד את הלילה, כמו ילד, לימוד תורה כמו גן שעשועים. אתה רואה ילד בגן שעשועים, רץ למגלשה, אחרי זה רץ לקרוסלה מסתובב, אחרי זה יורד מהקרוסלה מתנדנד וזה מקיא, חוזר עושה את הקרוסלה לצד שני כדי לאזן את הסחרור. אחרי זה הוא רץ לקיר טיפוס, אחרי זה הוא לנדנדה, אחרי זה הוא... קיצור, כל הזמן יש איזה רצו ושוב, מתקן אחר, משהו אחר וזה. אז ככה גם בלימוד תורה, עכשיו הוא לומד גמרא, אחרי זה הוא לומד פרשת שבוע, אחרי זה הוא לומד ספרי אמונה, אחרי זה ספרי הלכה. בקיצור, כל הזמן שינוי. כמו כביכול גן שעשועים, לולא תורתך שעשועי. אדם בשעשוע הוא רוצה כל פעם איזה משהו חדש. ובאמת, אני אומר את זה בחצי בדיחה פנימית שיש פה במדרשה,
חצי אמירה אמיתית, 1.5 אמירה אמיתית, חצי בדיחה אמיתית. כמו הבדיחה המפורסמת של כמה, אני חצי ככה, חצי ככה, 3 חצאים. אז באמת, אין ברכה יותר גדולה, אין התחדשות יותר גדולה מאשר לימוד תורה. ולא סתם, לא בכדי, יש היום הרבה מסגרות של לימוד תורה שמחדשות לאנשים, מחדשות את האנשים. לפעמים זה לא חידוש נקודתי, לפעמים כל הבן אדם מרגיש חדש, בעקבות איזושהי תפיסה חדשה, או איזו מידה בנפש חדשה שהוא פתאום מחזק. ומי שכאן באזור, אז בהחלט מוזמנת לעצמה, מוזמנת להביא חברה, להצטרף לשיעורים במדרשה, זו ברכה גדולה והתחדשות מאוד גדולה. זה דבר מאוד מאוד מבורך. אז זה 2 תשובות לגבי שמחה. אגב, דיברנו על חתונה, איזה עוד שלב בחיים יש שבני אדם מאוד מאוד שמחים בו? לידה. נכון, אבל זה המולידים. וזה ממש התחדשות. התחדשות זה מסתדר מצוין. גם שלמות אפשר להבין. אני האבא, אני האמא, נכון, דרגה חדשה. אבל שלב אחר בחיים, זה קשור, אבל לא מצד המולידים. תינוקות, ילדים. פעם ראיתם ילד שצריך לקבל משכורת מטורפת כדי להיות שמח, או צריך שיהיה לו 5 מכוניות כדי להיות שמח? לא. הוא סתם הולך בבית, פתאום רואה את אבא או אמא, מה הוא חשב עליי עכשיו שהוא ככה צוחק? מה, או משהו לא מסודר מה קורה? כאילו, מה? סתם צוחק. כן? עושים לו קוקו, צוחק. אפילו לא משקיעים את זה יותר מדי. הוא כאילו מבחינתו מאושר. אגב, רואים את זה הכי חזק אצל האחים. הילדים הקטנים שלי, אני רואה, הם משתגעים כאילו מהאחים. אני לא יודע, לא הספקתי להתעסק בזה, אבל רואים שיש משהו מאוד מאוד מעניין באחים שהם רואים, שהם כאילו ממש משתוללים איתם, משתגעים איתם, משהו לא נורמלי. אז רואים שהמצב הטבעי של בן אדם זה להיות שמח. ולא צריך סיבות כביכול. זה הטבעיות. אם אין את הדאגות של השכל, אז אנחנו שמחים אוטומט. כן? השכל עושה לנו רגע, מה יהיה, מה תאכל, מה תעשה, מה יהיה איתך, מה יהיה זה. זה גורם לנו להיות את זה. אבל לא יודע, זה אנחנו שמחים, טובים. ודבר שני, אני חושב שהתחדשות, תחשבו בעיניים של ילד, שמתפתח. כל דבר שהוא רואה, זה חדש. נכון, אנחנו חס שלום יהיה פה כוס על הקצה, טיפול תשווה, אוי, זה חבל, וזה, הכל לטובה. ילד יראה את זה, יואו, איזה קטע! ראית איך זה התפוצץ לרסיסים? יאללה, לא ידעתי שזה עובד ככה, אני חייב לבדוק את זה שוב. זה, למה? זה התחדשות פעם ראשונה בחיים שהוא רואה דבר כזה. או שהוא שופך איזה משהו, יואו, איך זה נשפך, איך זה מתפשט, איך זה מתלכלך, וזה, ואיך זה מרגיש, ובוא נמרח את זה על מישהו. בקיצור, הוא חוקר. כמו שכל בן אדם שמגלה משהו חדש, הוא מאושר מזה. זה התחדשות. לכן יש הרבה שמחה, כל דבר. באמת, באיזשהו שלב מגיע המיצוי, בסדר, כבר שפכנו, כבר שברנו, יאללה, מה הלאה? בסדר? אז מה עושים בשלב הזה, שצריך התחדשות, וכבר מצינו, וכבר היינו בבית ספר, וזה, מה עושים כדי להתחדש? באים למדרשת אורות הביתן. אבל אפילו לא לקח זמן, אז אני צריך לשפר את באים למדרשה, באים ללמוד תורה, באים למדרשת אורות הביתן. טוב, נתחיל את דפי מקורות. תגידו כן, ככה שזה יראה אמיתי וברצון ולא בכפייה, וזה? כן. אוקיי, יצא לכם חצי נראה אמיתי, בסדר. תשתפרו על זה בבית. שיעור הבא. אז תראו, בעזרת השם, ברוך השם, זה חידוש מאוד גדול שזכיתי ללמוד אותו. יש כאן פסקה בעצם ב8 קבצים של הרב קוק, שבאמת חורזת את כל התורה, את כל התנ"ך, את כל ההיסטוריה, את כל החיים, באמת, ממש נותנת איזשהו מהלך ממש ממש מיוחד, מתחיל בבריאת העולם, נגמר במשיח. לא פסקה ארוכה. אז רגע אני טיפה כמה שאלות מקדימות, תראו. מה היה העונש של האדם הראשון אחרי החטא שהוא אכל מעץ הדעת? בזאת הפחת אוכל. מה היה העונש? במילים שלנו, עזבו את הפסוקים רגע. לעבוד קשה. לעבוד קשה. עוד תשובות. לסבול. לסבול. מה היה, מבחינת החיים שלו, כמה זמן הוא אמור לחיות לפני כן? עד אין סוף. מה קרה בעקבות החטא? מוות. אז מה העונש? מיתה. לכאורה זה, נכון, 10 אנשים שלא היה להם שום עבירה, מתו בעטיו של נחש. למה הם מתו? כי נכנסה מיתה, זה העונש. ביום אכולך ממנו, מות תמות.
נכון? עד שובך אל האדמה. עפר אתה אל עפר תשוב. אז אחרי ששכנעתי אתכם שזה העונש, זה לא העונש. או לא מדויק להגיד שזה העונש. כי באמת, בפסוקים עצמם, מתואר משהו קצת שונה. לאישה אמר, הרבה צבונך ועירונך בעצב תלדי בנים. ולאיש הוא אומר, ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה. איזה מילה מאוד מודגשת? העצבות. מה הקשר? מה הקשר בין החטא של האדם הראשון לבין העצבות? זה לא... מה זה? הוא היה שמח למשל. מה? את כבר מתקרבת שלום. כל הדפים האלה צריכה לסיים עד סוף השיעור. כי היא חרץ. ולכתוב את זה 5 פעמים. אז זה כבר המדריכה הקשוחה. אז... אבל לפני שנשאל מה הקשר, כאילו שאלנו מה הקשר לחטא של האדם הראשון, בוא נראה את הפסוקים האלה. אישה אמר, הרבה צבונך ועירונך בעצב תלדי בנים, ולשך תשוקתך והוא ימשול בך, כן, בראשית פרק ג'. ולאדם אמר, כי שמעת לקול אשתך, ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור לא תאכל ממנו, ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך. לא הבנתי מי משה ומי לפי הפסוקים האלה. הוא ימשול בך. שמעת לכל אשתך. כן. אז זה היה המצב עד עכשיו. שהיא שמעה אליו, אז הוא ימשול בה. וקוץ ודרדרת תצמיח לך, ואכלת את עשב השדה. בזיעת אפיך תאכל לחם, עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי עפר אתה ולעפר תשוב. אז בסוף כתוב את העונש של המיתה. אבל... תודה רבה, יישר כוח, רואה. אשריך. מה הקשר בין העצבות לבין המיתה? אנחנו עצובים כשאנשים מתים. נכון, אבל כאן זה כאילו על אותו אדם. אותו אדם, אומרים לו שהוא יהיה עצוב ושהוא ימות. זה שני עונשים שונים או שזה עונש מחובר? מה הקשר? מחובר, זה מתחיל מעיצבון. כאילו, בעצבות אתה יכול להגיע, לאו דווקא מוות גופני, גם מוות נפשי, כאילו, די, אתה... בגלל שהוא עצוב. אולי בגלל... כמה אנשים, סליחה שקטעתי, כמה אנשים מבוגרים נפטרים כי אנשים לא מגיעים לבקר אותם, או כי הולכים לעולמם, כי אין להם. בדיוק הרבה אנשים. אז אפילו יותר מזה, נכון. אני צריך בכיוון של מה ששתיכן אמרתם. בעצם מה זה עצבות? אדם בעצם אומר שהוא לא רוצה את החיים שיש לו. אם העצבות מגיעה לשיא, זה מוות. נראה לי פשוט... ולכן הרב קוק מסביר בפסקה שם, סליחה, רק נגיד את המשפט הזה, בסדר? סליחה. שהעיצבון היסודי, עיצבון הדגוף, העצב הבשר, הוא מוריד, השוקע בעיצבון מוריד את עצמו לטומאת מתח חמורה. כן, מה רצית להגיד? הנחש, החטא כאילו אפשר לרוע לחלחל לעולם. נכון. בדיוק כמו שהוא נתן לנו את היצר הרע, הוא נתן לנו את המוות והוא נתן לנו את העצב. זה הכל ביחד. אז אני רוצה ממש לדבר על מה שהנחש עשה. באמת, שאלה גדולה איך הנחש בעצם, מה הוא אמר שם לאישה ששכנע אותה, שכאילו שינה את התפיסה שלה. עכשיו, באמת, אז דיברנו על הקשר בין העצבות למוות, אבל בעצם בבסיס, קודם כל, תכף נעמיק עוד נקודה בדברי הנחש, אבל קודם כל בבסיס, מה הנחש בעצם אמר? וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. מסביר הרב קוק בעצם מה היה החטא שהחטיא הנחש את האדם הראשון, שהם מקנאים במי? באלוהים. הוא אומר, אלוהים יותר מכם. לפי חז"ל הוא גם כאילו סכסך, הוא אמר, הוא לא רוצה שתאכלו, כי אז אתם תהיו כמוהו, וזה. זה בעצם השורש, תראו מה זה, איזו שאלה גדולה זאת. כאילו היינו צריכים לשאול, מה השורש לכל החטאים? מה זה? קנאה. כמה זה נכון, כמה זה נקודה שמאוד מאוד לא פשוט להתמודד איתה. כמה פעמים בן אדם תופס את עצמו במהלך החיים, אם ככה הייתי עושה אחרת, אם הייתי... וזה יכול לרדוף בן אדם לכל החיים, אם הייתי עושה שירות אחר, אם היה לי מורה אחרת, אם הייתי מתחתנת עם מישהו אחר, אם היה לי ילדים אחרים. זה יכול להיות משהו שבאחוזים מסוימים, זה יכול להיות 10, 20, 30, 40, 50, משהו שהוא כל הזמן נמצא ברקע. זה רודף בן אדם... קנאה גם נובעת מאיזשהו עצב של כאילו חוסר סיבה. אז זה ביצה ותרנגולת, אבל זה בעצם בשורש שהם נובעים מאותו דבר, שבן אדם חושב שהאושר שלו יהיה במקום אחר. בתפקיד אחר, באישיות אחרת. עכשיו מצד שני,
עכשיו, באמת חז"ל אומרים, לפני הצד השני, חז"ל אומרים שקנאה זה אחת מהמידות שפשוט מוציאות את האדם מהעולם. כלומר, יש בזה משהו פסיכי כזה, שאדם יכול להיות שיש לו משכורת מטורפת, משפחה, ילדים, כאילו כל הדברים שבן אדם אחר יחלום עליו, אבל לשכן יש מכונית פאר, לא רוצה לעשות פרסומת סמויה, לא אגיד חברות וזה. יותר טובה, מודל יותר חדש. יש לו דשא ירוק יותר, ויש לו... זה באמת מעצבן, דשא שם, לא. ויש לו איזה משהו בתפקיד, איזה זה. ועד שהוא לא ישיג את זה, לא יהיה לו טוב. עכשיו, יכול לרדוף אחרי זה שנים, ועד שהוא מגיע לזה, הוא מוצא מישהו אחר לקנא. קיצור, זה מוציא את האדם מהעולם, כלומר, יש לו מלא טוב, אבל הוא לא נהנה מכל הטוב שלו, כי הוא עסוק בלקנא. כן, קל לדבר על אחרים ולזלזל, הוא מקנא בגלל דשא, כן, אבל זה קורה בכל מיני תחומים. מהצד שני, אנחנו מאוד אוהבים לקנאה, למה? מה היתרון של קנאה? קנאת סופרים טעם בחוכמה. או, זה מנוע מטורף להניע אנשים. כל העולם, התחרות של הכלכלה עובד על זה. מישהו שומע, הם עשו ככה, הרוויחו ככה, אנחנו עכשיו עושים ישיבת חירום, איך אנחנו עוקפים אותם? איך אנחנו עוקפים אותם? לפעמים זה מביא ברכה. ממציאים איזה מוצר יותר טוב, וזה, לפעמים לא. לפעמים, אם חברה הייתה מתרכזת בלעשות טוב ולא בלעקוף את האחרים, זה דווקא יותר טוב. תראו, אני יכול להביא דוגמאות רגע, נגיד, מעולם של ישיבות, וזה גם מכינות, גם ישיבות. ככל שדבר אפשר יותר לכמת אותו, זה יותר מסוכן. כן? זה במכינות זה יכול להיות כמה אתה רץ קילומטרים, כמה קילומטרים אתה רץ ובאיזה מהירות אתה רץ. כמה מתח אתה עושה, כמה שכיבות צמיחה אתה עושה, כמה אתה מרים משקולות. ובישיבות זה גם, וגם במכינות יש את הקטע הלימודי הזה. כמה דפים הספקת. וואו, יש לפעמים מישהו לומד כל היום תורה, הוא אמור להיות הכי מאושר שבמאושרים. איזה עוד אנשים בעם ישראל לומדים כל היום ככה כמוהו וזה. אבל לא, כל היום מבואס. למה כל היום מבואס? כי בבוקר הוא רצה להגיע לפני ההוא שהגיע לפניו, והוא לא יגיע לפניו לתפילה. וכל היום הוא מחכה למה? לאיזה רגע? למחר. שיהיה לו את הצ'אנס לקום בזמן יותר. לאו דווקא לפני מישהו ספציפי. לפעמים יש לו איזו תדמית שהוא חייב לקום 5 דקות לפני, שכולם יעשו לו כזה פס. לא שהוא מדמיין את הפס ממש, לא, זה דוגמה, כאילו, שכולם יפעלו ממנו, יגידו עליו, שהוא יגיד על עצמו. אז זה היה החטא של אדם הראשון. עכשיו בעצם, אדם היה בגן עדן. אדם הראשון. הנחש בעצם גרם לו לקנא. זה היה השורש של החטא. ולכן מידה כנגד מידה, מה האדם הראשון צריך לתקן? את הקנאה. שאפילו שהמידה כנגד מידה, העונש זה עיצבון. כי הוא חטא בעצם בזה, הוא חטא בעצבות. והשם מעניש מידה כנגד מידה, כדי שבן אדם ידע מה הוא צריך לתקן. אז זה בעצם הסבר ראשון רגע לנושא. אבל יותר מזה, פה, את המאמר הזה כתבתי בישיבה פעם בלוח איש את רעהו. סתם מישהו פעם שאל אותי מה אני מחדש לפורים. ויצא לי לכתוב בדיוק על הפסקה הזאת באיזשהו מקום, אז טיפה פיתחתי את זה. מישהו על המאמר שלי כתב לי תוספת, לימים אני מבין שזה מהרב אייל ורד. יסוד מפורסם על הנושא הזה, נכון? זה בדיוק מתקשר, מכירה את היסוד. אז זה מוכר, אבל נגיד אותו, אז תראה מופתעת, בסדר, תעשי את עצמך. את לא מכירה את זה? אוקיי, בסדר. אולי כן. אולי, עכשיו אנחנו במתח, בסדר, יש פה... הנחש אומר לו, ככה, אם היינו צריכים לשאול אתכם, האם לאדם הראשון מותר לאכול מכל הפירות של עץ הגן, כן או לא? מה הייתם אומרות? כן. כן. כי זה העץ שבחוץ לגן. כן. את אומרת כן. לא, מכל הפירות אכלו, מעץ הדעת טוב ורע. איך היית מנסחת במילים שלך? כן או לא. לא? לא. לא חוץ מ... לא חוץ מ... או חוץ כן מ... חוץ מ... כן חוץ מ... הכל חוץ מ... הכל חוץ מ... זה לא היה מחוץ ל... זה לא היה מחוץ לגן. אני זה לא היה שם זוכר באמצע. כזה פסוק מפורש, אולי חז"ל, אבל גם זה אני לא זוכר משהו כזה. אני חושב שאנחנו היינו אומרים, הכל חוץ מ... נראה לי. הבעיה שאף אחד לא אומר את התשובה הזאת בתורה. השם אומר, מכל עץ הגן אכול תאכל. מעץ הדעת טוב ורע לא. רגע, בסדר, אבל כתוב מכל עץ הגן אכול תאכל. חוץ מ...
לא כתוב חוץ מהם. בסדר, כי הוא לא משתמש במילים האלה, זה התנ"ך. אבל גם לא כתוב משהו אחר שהוא חוץ. כתוב, הוא מעץ הדעת טוב ורע. אז עוד הנחיה. בסדר, תאכל מהכל חוץ מזה. אז אני לא חושב שזה חוץ. תכף אני אסביר איך אני רואה את זה. והנחש אומר, אף כי אמר אלוקים, מכל עץ הגן לא תאכלו? הנחש, איך הוא מנסח את זה? מה, באמת השם אמר לכם לא לאכול מכל הפירות שבעץ הגן? האם הנחש משקר? כן. אם שאלתי, אז כנראה שזה... לא. הוא שואל, אבל הוא כאילו... לא, אבל איך שהוא מנסח. בפרט שהתורה כותבת, רב צדוק אומר, כותב את זה בפרשת קורח, שהתורה לא כותבת שקר. גם אם מישהו אמר משהו, אם זה שקר, התורה לא תכתוב את זה, כי התורה היא תורת אמת. אז אם קורח אמר כל הלילה כולם קדושים, חייבים להתייחס לטענה הזאת כאמת, כי אם התורה, זה לא נכון, התורה לא הייתה כותבת. התורה הייתה כותבת שקורח הפליג בדברים, אמר דברים על משה, ואילון קורח על משה. לא הייתה אומרת את המשפט שהוא לא נכון. הנחש לא שיקר כשהוא אומר שאי אפשר לאכול מכל, כי באמת, כביכול אובייקטיבית, או יותר נכון סובייקטיבית, אי אפשר לאכול מהכל. אי אפשר לאכול מהכל. כלומר, כאילו, מהכל לא. אבל מה הוויכוח בעצם באיך להסתכל? הנחש לקח עץ אחד שאי אפשר וצבע את כל הסיפור בצבע שלו. זה החטא של הנחשי. משהו יחייב לא טוב בחיים, לא שווה הכל. אותה דוגמה שאמרתי מקודם, לא הצלחתי לקום בבוקר בשעה שרציתי, לא משנה כל היום. אתה עושה הרבה דברים טובים, לא, זה לא משנה. ואילו השם אומר, לא, תסתכל הפוך, אתה יכול מהכל, יש עץ אחד שלא טוב לך לאכול ממנו. כן? השם אומר לו, תשמע, אתה בעיקרון יכול מהכל, אבל מעץ דעת אם תאכל, זה יפגע בך, מעץ דעת אם תאכל, לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. זה כמו אמא שאומרת לילד שלה, אתה יכול לאכול מהכל, תשמע, אקונומיקה, אל תיגע, זה יעשה לך רע. בסדר? אל תנסו את זה בבית. זה דוד שלי שאתה אקונומיקה בטעות. חס ושלום. זה היה בתוך כוס חד פעמי. אוי ואבוי. צריך להיזהר. והחטא של האדם הראשון היה שהוא צבע את הכל בבשר. כן, כמובן, מי אני ומה אני בכלל לדבר על החטא האדם הראשון? המלאכים רצו להגיד שירה לפני... התורה כותבת את זה כי זה ביקורת עלינו. זה סיפור שבעצם קיים אצלנו. כי הסיפור הזה שהאדם הראשון שייך אצלנו אצל כל אחד מאיתנו. עכשיו, חז"ל יש להם דרש מדהים במסכת חולין. זה הרבי אלגרד. אני שמעתי את זה גם ממנו במקרה. רשמו לי את זה על המאמר. חז"ל שואלים, אסתר מן התורה מנין, מרדכי מן התורה מנין, וכל מיני תשובות. המן מן התורה מנין. חז"ל אומרים, אני הייתי בטוח ילכו לספר שמות. איפה כתוב המן? מפורש. המן שירד מהשמיים שאכלו. עד היום יש לי שאלה כזאת, אין לי תשובה 100%. מה הקשר בין המן לבין המן? לא... אבל זה המן, זה הידיעה של מן. בסדר, ברור, אבל עדיין. חז"ל אמרו מהפסוק, המין העץ אשר ציוויתיך. השם אומר לאדם הראשון, המין העץ אשר ציוויתיך, לא לאכול, אין אכלת ממנו. פה רמוז המן, המין העץ. לכאורה זה רחוק. ואנוכי אסתר אסתיר זה קרוב, לא יודע מה וזה. אבל המין העץ זה רחוק. יותר רחוק מהמן הידיעה וזה. אבל לפי המהלך הזה זה פשוט בדיוק המן. למה? הפסוק המפורסם על המן, המן יוצא שמח וטוב לב, משנה למלך וזה. לרב זאב יש מהלך מאוד יפה על פורים, שאחשוורוש אחרי שניסו להרוג אותו, הוא נתן להמן לנהל את כל הממלכה. הוא מאוד פחד, הוא הסתגר בחדר, המן גידל, אחר הדברים האלה גידל המלך את המן. למה? לא סתם. הוא ניסה לשמור מרחק מהעם. והמן עשה את הכל, הוא אמר, אם יהיה לו טוב, שיתנגשו בו. המן, המנהי, אותו דבר, כן? זה לא... חטא והן מתחלפות. ומגיע המן, כולם משתחווים, תחשבו איזה... היום אין בן אדם כזה, כולם משתחווים לו, וזה... אפילו, לא יודע מה, הסלבריטים הכי זה, אין להם אנשים שמשתחווים להם, כולם, עד הסוף. יש כל מיני משוגעים, זה, אבל לא... אבל לא כולם ככה, הולך ברחוב, כולם ברחוב עוצרים, משתחווים. זה נרקיסיזם כאילו באיכות גבוהה. בן אדם אחד לא משתחווה לו. עכשיו,
זה מאוד מעצבן, זה מאוד חצוף, כביכול. זה מאוד מכעיס, זה מאוד מתריס, זה אני מסכים. אבל המן אומר פסוק, שאתה אומר, מה הקשר? המן אומר פסוק, בוא'נה, כל מה שיש לי לא שווה. תשמע, תן את זה לעניים, כאילו, לא יודע מה, כאילו, כל המכוניות, כל הזה, כל הפאר וההדר. מה הקשר? מרדכי לא משתחווה. מה? כל השאר לא שווה? כל זה איננו שווה לי. הכל לא שווה. זה פרפקציוניזם משוגע, מטורף כזה. אבל זה זלזול ממדרגה ראשונה. לא משנה. אז שיכעס, אדם אחד... תתעצבן, איזה חצוף. שום דבר שיש לו איזה לא חצוף. אני הייתי כאילו, זה כמו כל הכיתה בשקט, תלמיד אחד עושה בלגן, יאללה, זה מכעיס, אבל כאילו, בוא'נה, איזה כיף שכל שאר התלמידים לא ככה. זה כאילו משמח אותי. באמת הייתי מסתכלת. בטח שכן. כאילו, איזה ילד מעצבן, ובו זמנית... זה לא חוכמה, מורים היום בתחתית שרשרת המזון עם כיתה שלמה, חוץ מאחד בשקט. אז המורים היו בשנות, איך זה נקרא? תקופת תור הזהב, בסדר? תקופת תור הזהב של המורים. והיה קם תלמיד אחד, והיה... אז היו מאוד כועסים, מאוד כועסים, אבל... כן, משהו כזה. בסדר, אז זה מאוד מכעיס, אבל זה לא אומר שמה שיש לו שווה. ואם בן אדם, עזבי את הכיתה, אם בן אדם יש לו אושר ושמחה בבית ומעמד והכל, אז זה לא באמת מאוים. לא, אבל זה כן, זה מפחיד. מפחיד שאחד לא... זה איזשהו כמו מרד כזה, שאם מישהו אחד מעז לא להשתחוות. זה לא מה שהוא אומר, הוא אחר כך מגיע הביתה, הוא לא אומר אני מפחד וזה, הוא אומר תקשיבו, אני לא אוהב אתכם. אני לא יכול לאהוב אתכם כל עוד המן, כל עוד מרדכי לא משתחווה. מה הקשר? שב, אתה עם כל האהובים שלך, כל הזה שלך, הוא אומר להם, אסתר, ברור לה שהיא מביאה לה משתה אותי, אני כאילו המלך בפועל, דה פקטו. הוא שלט בכל העולם. כאילו, בסדר, תעשה כאילו עונש מטורף, משהו מטורף, למען ישמעו ויראו, כמו שאחר כך הוא הולך עם העץ וזה. אבל מה הקשר כאילו אני לא, אין לי שום דבר בחיים, הכל רע, הכל שחור, כל החיים שלי גרועים, להיכנס לדיכאון כזה, לשמוע שירים עצובים. מה זה קשור? איך הגענו לזה? זה כאילו פסיכולוג, אני לא יודע, טוב. עכשיו. בגלל זה חז"ל אומרים, פה רמוז המן. השם בעצם, זה מדהים, כתב את הפסוק הזה בתורה, כן, מקדמת דנא, בשביל לרמוז את הנקודה הזאת לדור ודור, נבואה שנצרכה לדורות, שהחטא הזה, שהאדם הראשון היה בגן עדן, אבל בגלל שהוא לא יכול, מפרי עץ הדעת, פרי אחד הוא לא יכול, אז הוא צובע כמו הנחש, מכל עץ הגן לא, אני לא יכול לאכול. אתה בגן עדן, משהו אחד אתה לא יכול, הכל לא שווה לי, אתה מקנא, אז זה החטא של המן. לכן השם אומר לו, מה, יש לך מידה של המן? המין העץ? היה לך הכל. מה היה חסר לך? משהו אחד קטן, אז הכל לא שווה, ואתה מסתכל כמו הנחש, המין העץ. זה כמו המן. מה, יש בך המן? זה רמוז פה. ולכן התיקון של האדם הראשון, שזה אנחנו מגיעים אלינו, התיקון של החטא, זה עקבתא דמשיחא, דור שמבחוץ הוא נראה קשה, מציאות שמבחוץ נראית נוראית, אבל היטב מלגב, ביש מלבר היא רעה מבחוץ, אבל טובה מבפנים. התיקון הוא שאנחנו נמצאים במצב של הסתר פנים, ומוצאים את הקדוש ברוך הוא, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה. זה העבודה שלנו היום. וגם אם שנראה רע, אנחנו שמחים. זה התיקון. ולכן עבודת השמחה, אומר הרב קוק, ולהיות שמח בחלקו, היא מביאה את המשיח. לכן פורים לא יתבטל, כלומר זה חג שקשור לגאולה, קשור למשיח, מכל שאר המעדות. לכן כתוב בזוהר, בתיקוני זוהר, שמי יכול להיכנס לחלו של משיח? יש בשמיים כאילו היכל מיוחד, על הדלת כתוב, לפה יכול להיכנס מי שיכול להפוך מר למתוק, רע לטוב, חושך לאור. למה? כי זה בדיוק העבודה של תיקון חטא אדם הראשון. שהיה בשיא הטוב, בחר לצבוע בחושך, אנחנו עושים הפוך. עין טובה. עבודת העין הטובה. אז בעמוד השני תהפכו את הדף רגע למטה, ממש בסוף. המהפכים את העיצבון היסודי, הרי הם זוכים לתחיית המתים.
באור תחיית המתים שרה, נתתם? למטה. באור תחיית המתים שרה קנאה מיסודה. מתברר אז הגורל המוחלט של כל יחיד. זה קובץ זין, פסקה י"ח. זה כמה פסקאות, אחת אחרי השנייה. מתברר הגורל המוחלט של כל יחיד. כל אחד צמח בגורל שלו, בתפקיד שלו. ורואה את אושרו במילואו במנת כוסו. הוא אומר שמה, ונתתי לכם לב בשר, חז"ל דורשים, מה זה לב בשר? בסמך. לב שבוסר בחלקו של חברו. כלומר, בן אדם לא רוצה את התפקיד של האחר, של זה שלו. זו דוגמה קטנה לזה, פעם נגיד, אנשים היו מקנים, וואי, תראה, הוא 5 יחידות מתמטיקה, וזה הייתי רוצה כמוהו. היום אנשים אומרים, בוא'נה, בכלל לא רוצה כמוהו, מתמטיקה זה לחלשים. תן לי מגמה הזו, מגמה הזו, מגמה הזו, אנשים שבאמת הצליחו בחיים בכלל. כאילו איזשהו, נהיה איזשהו, זה בריא, תפיסה שממש אין שביל אחד שצריך ללכת בו. ואין עצמותיו מרכיבים, מאחר שסיבת הריקבון, שהיא צבונה דגופה, הבלי דגרמו וקטנות הנחשית, בטלה ממנו. רואה עולמו בחייו, ליבו שמח בכל עמלו, הרי הוא טוב עין במלוא המידה. לכן, משנכנס אדם מרבין בשמחה, עבודת השמחה זה בעצם להיות שמחים בחלקנו. שמחים בחלקנו. אדם שהוא שמח בחלקו, כן? אז זה לא רק מקטין אותו, זה מגדיל אותו. כלומר, צריך להתקדם. צריך לא להסתפק במה שיש ולרצות עוד וכו'. זה חשוב. אבל לא מתוך מקום של חולשה, שאין לי, שאני לא גרוע. לא, מתוך מקום של עוצמה. טוב עכשיו, אנחנו נרבה בטוב. כי יש אין סוף לטוב. אבל לא מתוך מקום שאנחנו מקטינים את מה שיש לנו. אם הייתי שואל אתכם מה ההפך של שמחה, מה הייתם אומרות? עצבות. זה היה מתבקש, זה נכון. אבל מה ההפך של מי שמקנא? מי ששמח. שמח. אז יצא שדווקא שמחה וקנאה הם שני הפכים. כי אם אתה שמח, אומר המהר"ל, אתה שלם. נכון? פתחנו בזה. אז אם אני שלם, אני לא מקנא. אז נכון שאנחנו נקרא לזה עצבות במילים של היום, וזה נכון, זה גם בתנ"ך, זה לא רק בעברית של היום. אבל בעצם זה הולך ביחד בעצם. שלמות, שמחה בחלקי, מול עצבות וקנאה. שתי מידות שהן בזוגיות. אז בעזרת השם שנזכה להתחזק בשמחה בחלקנו, להתחזק בעין טובה על עצמנו, על הדור, וככה גם במציאות שנראית לא פשוטה וקשה, ככה בדיוק, לכן השם בכוונה עושה את ההסתירים, אבל כדי שאנחנו נעמוד שם ונגיד, זה כלי וענווהו, הנה אלוקינו, זה קיווינו לו ויושענו. בעזרת השם, שיהיה פורים שמח, שבוע הבא, ניפגש בעזרת השם אחרי, יישר כוח, תודה רבה.